שלום וברכה, מסכת נדרים דף א"ג, אנחנו מתחילים בשורה השלישית מלמעלה. וראשית נזכר בשאלתו של רמי בר חמא מהעמוד הקודם, האם בעל או ארוס או אבא יכול להפר נדר של האישה בלא שהוא ישמע אותו, שהרי התורה אמרה ושמע אישה ביום שומעו, ונשאלת השאלה, האם התורה רצתה להגיד בדווקא שהוא צריך לשמוע את הנדר, או שהתורה תיארה מצב מצוי ולכן השמיעה לאו דווקא הוא. וכהרחבה לשאלה ההיא, באה ישאל רמי בר חמא גם את השאלה הבאה, חירש, מהו שיפר לאשתו? הוא מסביר הראש שמדובר על חירש כפי המשמעות המופיעה בתורה, שהוא מדבר ואינו שומע. כמו שכתוב, ואני כחירש לא אשמע וכאילם לא יפתח פיו. שזה אדם שמתקשר עם הסביבה שלו עם קושי מסוים, אבל חירש שמוזכר בלשון חכמים, הוא חירש שאינו מדבר ואינו שומע, אלא מתקשר ברמיזה בלבד. בחירש כזה, אין בכוחו להפקיע נדר דאורייתא. כי נדר דאורייתא ניתן להפקיע בדיבור ולא ברמיזה, ובנוסף לכך, דינו כשוטה שזה אדם שאין לו תקשורת עם הסביבה. אז חירש כזה, שהוא מדבר ואינו שומע, האם הוא יכול להפר את הנדר שנדרה אשתו? הוא מסביר רמי בר חמה את צדדי הספק. אם תמצא לומר... אגב, השאלה הקודמת, שבעל מפר את הנדר של אשתו גם בלא שמיעה, ייתכן לומר שזה משום דבר מישמעו, שכיוון שבאופן עקרוני ראוי הוא לשמוע, אז שמיעה לא מעכבת בו. כך שמתקיים בו לשון הפסוק, ושמע אישה, אפילו שבפועל הוא לא שמע, ולכן הוא גם יכול להפר את הנדר. אבל אם כך, חירש דלאו בר מישמעו, שבאופן עקרוני הוא לא יכול לשמוע. הרי שהוא לא נכלל בפסוק של ושמע אישה, אז הוא לא יכול להפר את נדריה. והיינו דרבי זעירא, וזה על פי העיקרון דאמר רב זעירא, שכל הראוי לבילה אין בלה מעכבת בו, וכל שאין ראוי לבילה בלה מעכבת בו. הוא מביא המפרש את הגמרא ממסכת מנחות, שנשאלה שאלה לפני רבי יהודה בר אילאי. מניין לאדם שאומר, הרי עלי שישים ואחד יסרון, שהוא מביא כמות של 60 עשרון בכלי אחד, ועשרון אחד נוסף בכלי נוסף. וענה על כך רבי יהודה בר אילת, שזה על פי מה שכתוב בתורה, כל מנחה בלולה בשמן וחריבה. שאמרה התורה, הווה מנחה כזאת, שבאופן עקרוני ניתן לבלול אותה. דהיינו, לערב את הסולת עם השמן. וחכמים אמרו, שכמות של 60 עשרון ניתן לבלול בכלי אחד, אבל כמות גדולה יותר, לא ניתן לבלול בכלי אחד. והיא קשתה על כך הגמרא, אז אם כך, האם נאמר שמי שהתחייב להביא כמות של 61 יסרון חייב להביא אותם בשני כלים כי בלילה מעכבת? והרי שנינו שאם הוא לא בלל בכלל את השמן והסולד, בכל זאת המנחה כשרה. ותראה אצל כך רבי זיירה, שמה שאמרה המשנה שבלילה אינה מעכבת, זה בדבר שבאופן עקרוני הוא ראוי לבילה. כגון כמות של 60 עשרונים בכלי אחד, שאפילו אם הוא לא בלל את המנחה, היא כשרה, אבל כל שאין ראוי לבילה, כגון כמות של 61 עשרונים בכלי אחד, במקרה כזה, בילה מעכבת. ועל אותו עיקרון, גם אצלנו לגבי חירש, ניתן לומר שכל אדם שראוי לשמוע שהוא אינו חירש, אז לגביו אין שמיעה מעכבת, ולכן בעל מפר את נדרי האישה גם ללא שישמע אותם, אבל אדם שאינו ראוי לשמיעה, כגון חירש, אצלו שמיעה מעכבת, והוא לא יוכל להפר את נדרי אשתו. עד לכאן צד אחד של הספק, וממשיך רמי בר חמה, או דילמה או אולי, מה שכתוב ושמע אישה, זה רק תיאור של המציאות השכיחה, וממילא זה לא מעכב כלל, וגם חירש יוכל להפר את נדרי האישה. עונה על כך, אמר רבא, תשמע, בו שמע הוכחה מהבריתא הבאה, שדרשה את לשון הפסוק ושמע אישה, פרט לאשת חרש. אז שמע מינא, שחרש לא יכול להפר את נדרי אשתו. וממשיכה הגמרא, אי בעיה להוא, נשאלה להם השאלה הבאה, בעל, מהו שיפר לשתי נשה בבת אחת? שאם נדרו שתי נשיו, ואמר להם מופר לכון, במשפט אחד, האם כך הוא יכול להפר את הנדר שלהם? שהרי נאמר בפסוק, ביום שמו האישה יניא אותה. ונשאלת השאלה, האם המילה אותה דווקא, או לאו דווקא? האם התורה רצתה להדגיש שהפרת הנדר חייבת להתבצע דווקא כלפי אישה אחת, יני אותה ולא שתיים בבת אחת, או שאין קפידה בדבר, כי התורה רק תיארה את סיפור המציאות? עונה על כך, אמר אבינה תשמע. בו שמע הוכחה מהתוספתא במסכת נגעים, שאומרת, אין משקים שתי סוטות כאחת, והסיבה, מפני שליבה גס בחברתה. זאת אומרת, אישה סוטה, שיש חשד שהיא זינתה בבעלה והוא קינא לה, הוא מביא אותה לבית המקדש, ושם משקים אותה את המים המרים המערערים. ואומרת הנקמה, שלא משקים שתי סוטות בבת אחת, שפעמים שאחת טהורה והשנייה טמאה, וכשתראה הטמאה את הטהורה אומרת טהורני, אז היא תתבייש להגיד שהיא טמאה, והיא תגיס דעתה, ולא תרצה להודות שהיא טמאה, וזה יגרום שיימחק שם שנכתב בקדושה. שהרי לוקחים קלף שנכתבות עליו העלות מפרשת סוטה, ויש שם שם השם, ואת הכתב הזה מוחקים בתוך המים. רבי יהודה חולק ואומר, לא מן השם הוא זה, דהיינו, לא מפני טעם זה אמרו שאין משקים שתי סוטות כאחת, אלא משום שנאמר, והשקע כאשר ההיא היא במפיק היא, שזה בעצם כאילו כתוב, והשקע אותה, ודורש רבי יהודה אותה לבדה. כך שזו גזירת הכתוב שלא משקים שתי סוטות כאחת. ומכאן מוכיח רבינה, שגם מה שכתוב ביום שמוע ישי אני אותה, משמע אותה לבדה, בדווקא, ולכן הדין שבעל לא יפר לשתי נושיו בבת אחת. ומעיר הרן, שאומנם הגמרא שאלה על בעל, אבל הוא הדין גם באב, שהרי גם לגבי אב נקטה התורה את אותה הלשון, ואם הני, אביה אותה. הפכנו דף, אומרת המשנה, בוגרת, וכפי שכבר ראינו בדף עין, והנערה ששהתה י"ב חודש, ואלמנה ששהתה שלושים יום, ופרקי הזמן הללו הכוונה, מי שתבעה הבאה לפרנס את עצמה. וכשם שנותנים לאישה זמן, כך נותנים לאי זמן לפרנס את עצמו. אבל אם הגיע הזמן הזה, ולא נישאו, זה אומר, שבפועל הם לא עברו לגור ביחד. רבי אליעזר אומר שבמקרה כזה, הואיל ובעלה חייב עם זונותיה, אז הם כבר נחשבים נשואים, ולכן הוא יפר לבדו את נדריה, בלא שותפות האב. וחכמים לעומת זאת אומרים שגם במקרה כזה, אין הבעל מפר את הנדרים שלה לבד, עד שתיכנס לרשותו. דהיינו, עד שתיכנס לחופה. ואומרת הגמרא, שאמר על כך רבה, שרבי אליעזר במשנה שלנו, ועד דעה שמכונה הוא משנה ראשונה, במשנה במסכת כתובות, אמרו בעצם דבר אחד, דתנן. שכך שנינו במסכת כתובות. נותנים לבתולה י"ב חודש כדי לפרנס עצמה, ואם הגיע י"ב חודש, דהיינו שהגיע זמנה להינשא ולא נישאת, אז כיוון שחיה הבעלה במזונותיה, אנחנו מגדירים אותה כנשואה לקצת הדברים, למרות שהיא עדיין אינה בבית בעלה בפועל. ולכן הדין שהיא אוכלת משלו, ובמידה והוא כהן, ואוכלת בתרומה. וזה על אותו עיקרון של רבי אליעזר במשנה שלנו, שאמר שבעלה מפר נדריה בלא שותפות האב. וממשיכה המשנה, אבל במקרה שהארוסה היה כהן ומת, והיא עכשיו שומרת יבם מן האירוסין. זאת אומרת שהיא מחכה שאחיו של הארוס שנפטר, ייבם אותה, אז היבם, שגם הוא כהן, אינו מאכיל בתרומה. והדבר נלמד במסכת כתובות, מזה שרק קניין כספו של הכהן יכול לאכול בתרומה, וכל זמן שהיא שומרת יבם, היא נחשבת קניין אחיו ולא קניין כספו. וממשיכה המשנה. אם היא עשתה שישה חודשים בפני הבעל ושישה חודשים בפני היבם, שעברו עליה שישה חודשים בחיי הארוס הראשון, מאותם 12 חודש שנתנו לחכמים משעה שתבעה הבעל היא נוסע. ואז הוא מת, ושישה חודשים נוספים עברו עליה כאשר היא שומרת יבם. ואפילו אם 12 החודשים כולם היו בפני הבעל חסר יום אחד, או כולן בפני היבם חסר יום אחד, הדין שהיא אינה אוכלת בתרומה. הוא מביא הר"ן במקום את מחלוקתם של רש"י ורבנו תם, שרש"י פירש שלאו דווקא נקטה המשנה חסר יום אחד, כי אפילו אם כל ה-12 חודש היו בפני הבעל, עדיין הדין שהיא אינה אוכלת ברשות היבם, שהרי היא לא נחשבת קניין כספו, אלא קניין כסף אחיו. והסיבה שאמרה המשנה ה-12 חודשים חסר יום אחד, כי נוח היה למשנה לדבר על אישה כזאת שלא אכלה תרומה כלל. גם לא בחיי בעלה הראשון, שהרי לא עברו בפניו 12 חודש מלאים. ורבנו תם לעומת זאת סובר שהמשנה הדגישה שדווקא מדובר שחסר יום אחד, אבל אם היא אכן אכלה את כל 12 חודש בפני הבעל, אז היא כן אוכלת תרומה משל היבם. כי מדאורייתא היא כן נחשבת קניון כספו של היבם, ואומנם מדרבנן יבם אינו מאכיל, אבל אין סיבה שהיא תפסיד ולא תוכל לאכול בתרומה. וכדעת רבנו טעם מופיע במפורש בירושלמי, שאם הגיע הזמן ולא נישאו או שמתו בעליהן, אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. ועד לכאן זו הדעה המכונה משנה ראשונה, שזו דעת החכמים הראשונים שסברו שאישה אוכלת בתרומה קודם שתיכנס לחופה. אבל בדין של אחריהם אמרו, אין האישה אוכלת בתרומה עד שתיכנס לחופה, כי הם חששו שכל זמן שהיא לא נכנסה לחופה, הבעל לא ראה אותה בפועל, וייתכן ויש בה סימפון, כלומר מום, ואז נמצא שהקידושים הם מקח טעות ואסור לה לאכול בתרומה. ולענייננו מוכיח רבא, שדעת המשנה הראשונה כרבי אליעזר במשנה שלנו, שמכיוון שבעלה חייב במזונותיה, אז הרי היא קצת ברשות בעלה, ולכן אמרו חכמים המכונים משנה ראשונה, שהיא אוכלת בתרומה. כי רבא מבין שאם חכמי משנה ראשונה לא סוברים כרבי אליעזר, אז כיצד ייתכן שהם התירו לה לאכול בתרומה? שאומנם איסור תרומה בארוסה זה רק איסור דה רבנן? או בגלל החשש שימצא במום? או בגלל החשש ששמה היא תשקה את כוס התרומה כאשר היא עדיין בבית אביה לאחיה ולאחותה? אבל למרות זאת, אם חכמי משנה ראשונה לא היו סוברים שלענייני דאורייתא כגמון נדרים, היא נחשבת שהיא קיימת ברשות בעלה כרבי אליעזר, אז הם לא היו מתירים לה לאכול תרומה שיש בה איסור דה רבנן. שהרי באיסורי דה רבנן חכמים עשו חיזוק לדבריהם כשל תורה. ולכן בהכרח שחכמי משנה ראשונה סוברים כרבי אליעזר. דוחה את הדברים אמר לו אביילר אבא דילמא לא היא. אולי אין הכרח להסביר כי דבריך, שעד כאן לא כאשמי ענן משנה ראשונה, שמותר לארוסה לאכול בתרומה, אלא למי חל בתרומה כזאת שהיא תרומה דרבנן שהרי מדין תורה ארוסה אוכלת בתרומה ורק חכמים גזרו שהיא לא תאכל בתרומה או בגלל סימפון או משום שמא תשקה לאחיה ולאחותה בבית אביה אבל במקרה שהארוס כבר חייב זונותיה, אמרו חכמי משנה ראשונה שאין לחשש לכך ולכן היא תהיה מותרת לאכול בתרומה שהרי משום סימפון אין חשש שהרי לפני שהוא נותן לה מזונות הוא בודק שאין לה מום על ידי קרובותיו, שהרי הוא לא יזרוק עליה כסף אם בסוף יתברר שיש במום והנישואים הם יקח טעות. וגם אין חשש שמא היא תשקה את התרומה לאחיה ולאחותה בבית אביה, שהרי כיוון שהארוס מפרנס אותה, הוא דואג לייחד מקום רק עבורה. מה שאין כן אבל נדרים, שאין הארוס מפר אותם לבדו אפילו לאחר שנתחייב עם זונותיה, שהרי זה תלוי בנישואים דאורייתא. אז אי מה, תאמר שלפי הדעה של חכמי משנה ראשונה, לא יכול הארוס להפר את הנדרים בלושות תפותיו. ומצד שני ניתן לומר, ועד כאן לא שמעת ללרבי אליעזר, שהוא מחשיב את הארוסה כנשואה, אלא גבי הפרת נדרים כדרב פנחס משמדר רבא, דאמר שהטעם שגזרה התורה שזכות הבאה להפר את נדרי אשתו זה מפני שכל הנודרת על דעת בעלי נודרת. וכך גם סובר רבי אליעזר, שכיוון שהארוס מפרנס אותה, אז ודאי נדרה על דעתו. אבל לעניין אכילת תרומה, ייתכן לרבי אליעזר סובר שאפילו תרומה מדי רבנן נמי לא אכלה. שלמרות שהארוס מפרנס אותה, עדיין קיים החשש, או משום סימפון, שהתברר שהנישואים הם איכך טעות. כי בדיקה של ההרוסה על ידי קרובות הבת לא נחשבת כבדיקה מספקת, וגם קיים החשש שמא יתשקה את התרומה לאחיה ולאחותה בבית אביה, כי אולי ההרוס לא ייחד מקום של התרומה רק בשבילה. עד לכאן דף א"ג.